שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית, והיום אספר לכם על אילו סוגי מגנזיום קיימים בשוק תוספי התזונה, ומדוע להשתמש בכל אחד מהם. על יתרונות המגנזיום מול החסרונותיו של הסוגים השונים, שקשורים למולקולות אורגניות ואנאורגניות. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם, וכדי להישאר מעודכנים בתחומי הבריאות והכושר, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ. ונעבור למגנזיום הידרוקסיד, נקרא גם לעיתים חלב מגנזיום או מילק אוף מגנזיום עקב דמיונו לחלב. מגנזיום הידרוקסיד מצוי בתרופות משלשלות ובתרופות נגד צרבת ומשמש לטיפול בעצירות, בעיקר בעצירו, בטיפול קצר טווח וזאת על ידי ספיחת המים במעיים וכך ריכוך הצואה, כלומר הוא סופח מים אל תוך המעיים עצמם וגורם לצואה להיות יותר עקה ולעבור למזון לעבור יותר בקלות במערכת העיכול במעיים עצמם.